יורם, אתה הכרת את בן-אל החבר החדש של גלית? אמא, נו די, תעזבו אותו! זאת פעם ראשונה שלו פה! בן-אל, אני שמה לך עוד מנה בצלחת. תודה, אבל... הלא דבר חמוד, יש עוד סיר שלם. גלית, איפה השירותים? ממש כאן, לסוף המסדרון. איזה משפחה מעצבנת. מה קורה עם הדלת הזאת? למה לא שמים אף פעם מפתח לדלתות האלה? וואי, מה אני אעשה עכשיו? לא מספיק. האסלה יותר מדי רחוקה מהדלת. המטאטה. זהו, אני אשים את זה ככה. דליה, למה האור בשירותים דולק? מי זה בשירותים, דליה? זה יורם? יורם, מה קרה? טבעת שם? טוב, קדימה, תזדרז. טוב, אני חייב להוריד את היציקה הזאת. אתה בסדר? לא, פשוט שמעתי הפגזות. תגיד לו לקחת את התרסיס. איך אני אעשה בלי שישמעו אותי? אולי הברז הקטן הזה, אני אפתח אותו, שיעשה קצת רעש. נו, מה העניינים? איזה זרם כוס עמק. זה לא נסגר. סתום את זה מניע טואלט. נו, מה קורה שם? נראה לי שיש לך בעיה בתינוק. מתפוצצת לי הבטן, אני חייב לעשות את זה כבר. יורם? בסדר. פשוט היה שקט בפנים, אז חשבתי שסיימת. יורם, בדיקת שמיעה. אמא, אני הולכת לחדר. בבקשה, ממי, איפה החבר שלך? אני חושבת שהוא בשירותים. בן-אל! שתגמור לחרבן, תיכנס לחדר. אני לא מאמין איזה פוסטר. בואי נא, שמעו את זה עד באר שבע. איזה פדיחות. מה זה? תגיד לי ברכב. יאללה, מה זה השכונה הזאת? נו, מה קורה? מספיק כבר! טוב, נו, יאללה, לפני שיכנס לי הנודניק הזה. מה זה? איפה נייר טואלט? נגמר נייר טואלט? לא, אני לא מאמין, מה אני אעשה עכשיו? נו, מה קורה? איך אני אצא כך? טוב, אין לי ברירה. עמק נכנס חדש. נדבקו לי שני הפלחים של התחת. מה זה? מה זה הכוש הזה? למה הוא חייב להישאר פה? יא וולדי, אם לא תיכנס עכשיו תקבל חום. קדימה, נו, מה קורה? כנראה שאין לי ברירה. איפה אני אשים את זה? יאללה. יש לי רעיון. אני סופר עד 3 ואני פותח. 1, 2. על החיים ועל המוות.